כשהאדמו"ר הזקן היה חסיד, היה לו חסיד שקראו לו בנימין קלצקר. הוא היה חסיד גדול, ולצד זה הוא עסק במה? במסחר עצים. פעם אחת הוא עשה חוזה על כריתת עצים ביער מסוים. הוא היה צריך לחשוב כמה עצים יש והמחיר שצריך לשלם עליהם. הוא פירט את כל המספר של העצים, הגודל שלהם, המחיר לכל עץ, שהגיע לשורה התחתונה סך הכל כמה עצים יש לו ביער, הוא רשם את המשפט הבא, אין עוד מלבדו. אם נשאל רואה חשבון, או כל ילד, הוא יאמר שהחשבון של רבי בנימין הוא לא נכון. הסך הכל הוא צירוף, כל החשבונות ביחד, הביטוי אין עוד מלבדו, הוא נכון, אבל הוא לא יכול להיות סך הכל של החשבון המתמטי. אבל ברוח השיעור שלנו, אפשר לומר, שרבי בנימין עשה חשבון מתמטי פשוט. 0 פלוס 0 שווה 0. העולם הוא 0. היער והעצים הם 0, לפי מה שלמדנו. הכסף שצריך לשלם עליהם הוא גם 0. אם כן, 0 פלוס 0 פלוס 0 שווה 0, סך הכל אין עוד מלבדו. חסיד שבא לתניה, שלמד טוב את השיעור הזה, זהו מה שהוא רשם בסך הכל שלו במאזנים. 0 אין עוד מלבדו. אז מה אנחנו לומדים מזה? מה אנחנו לוקחים את זה לחיים שלנו מהשיעור הזה? קודם כל, הבנו דבר אחד. הבנו שמילים זה 0. מבחינת הכמות, מילים זה 0. כשמתקשרים עם אנשים אחרים, הדרך שלנו זה באמצעות מילים. אומרים אין